سلام عليكم. السلام عليكم حبايبي الكريم. יש מנהג אצל אחינו המערביים, מנהג יפה, כשקוראים בתורה בבית הכנסת יגביהו את קולם ויאמרו אמת תורתנו הקדושה. מנהג יפה. עכשיו, תורתנו אמת, בתורה כתוב, אנחנו מחר נחגוג ליל הסדר, יצאנו אבותינו יצאו ממצרים, ואנחנו חייבים בכל דור ודור לראות את עצמנו, כאילו אנחנו, כל אדם בפרטי, חייב לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. כאילו היא יצאה ממצרים. עכשיו באים אחינו ארכיאולוגים והיסטוריונים וחוקרים ואומרים, תשמע, לא היה ולא נברא, אין שום הוכחה שבאמת הייתה יציאת מצרים, שזה אירוע היסטורי. אין, לא מצאו משהו, חפרו, לא זאת, אין טקסטים שמוכים את זה, מחוץ לתנך. עכשיו, למה הדבר דומה? אם אני אומר, תשמע, יש לי 5 תפוחים, נתתי לראובן 2 תפוחים. כמה תפוחים נשארו לי? התשובה הנכונה היא 3. 5 - 2, 3. סבבה. עכשיו, בא בן אדם, היסטוריון, חוקר, מדען, יגיד, אתה משקר, אין לך שום תפוחים, תראה לי את התפוחים. איפה? לפחות שרידי תפוחים, גרעינים, קוראים אותו, קליפות, משהו, אתה מבין? ומכאן הוא מסיק שחמש מינוס שתיים, שלוש זה שקר. אמרתי דבר אמת, למרות שאין לי שום תפוחים, כי זה לא העניין התפוחים. זה מי שאומר, לא הייתה יציאת מצרים, הוא מדבר שטויות, כי זה לא העניין, זה לא חשוב, היה, לא היה, זה... תורה אמת. כתוב, תכף דוגמה, יעשו בני ישראל ממצרים לפי תורתנו הקדושה, ומצד אחד רדפו אחרים מצרים, פרעו ו600 רכב בחור עמו, רודפים, צבא, תבין, סרט מטכ"ל של פרעו, רודפים אחרי בני ישראל. ופה מדבר, סגר עליהם המדבר, ופה ים. ומשה מתחיל להתפלל. בא בטענה לקדוש ברוך הוא, אומר, למה אתה אמרת לי להוציא אותם ממצרים? ועכשיו, עבדת עלינו, מה קורה פה? הוצאת אותנו להרוג? למות במדבר או בים? זו תשובה כל כך מעניינת, מה שהקדוש ברוך הוא עונה למשה. הוא אומר לו, מה תצעק אליי? כי זה ממש שפה מודרנית, הוא אומר, מה אתה צועק? מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל ויסעו. הוא אומר להם, סעו. מה אתה צועק? לאן לסוע? פה ים, פה מדבר, פה סרט מטכ"ל של פרעה. איפה אתה? ואז נחשון בן עמינדב, זה כבר חז"ל מספרים. אמרו לסוע, הלך. עד שהמים הגיעו לו עד הזה, עד האף, ואז נבקע הים. קריעת ים סוף לא קרתה, עד ש... בני אדם עשו מקסימום השתדלות. תעשה את כל מה שתלוי בך, ואחר כך הקדוש ברוך הוא כבר יעזור לך, תבין? קודם כל אתה תפעל, תעשה משהו. זאת אמת. זאת אמת של החיים. לכן אי אפשר להגיד, תבין, אין ממצאים ארכיאולוגיים. לא מעניין אותי ארכיאולוגיה. זה אמת, אתה צריך להשתדל בחיים. זה דבר אחד. דבר שני שאני אוהב בסיפור הזה של יציאת מצרים, זה ש... בא, ירד מצרימה, משה רבנו עליו השלום, אמר לפרעה, let my people go, וכו' וזה, ואז הוא אמר, הקדוש ברוך הוא אמר להם, הכינו לכם שה לבית. כי אנחנו עוד מעט הולכים לעשות קורבן פסח. אז עכשיו, תקחו כבש ותקשרו אותו כל אחד למיטתו. אצל מצרים זה היה משהו, מעשה לא יעשה. זה היה או אלוהות שלהם, או משהו כזה, משהו בסגנון, תבין? אז אתה כאילו פוגע קשה ברגשות הציבור המצרי. אתה עשית משהו שכאילו, ואתה לא נמצא במדינה שלך, אתה מבין? שאתה עושה מה בא לך. אתה נמצא במדינת כביכול אויב, ואתה בא ואתה צוחק כאילו, אתה עושה קריקטורה על זה, על הדת שלהם. אבל זה התנאי. אומץ מינימלי לבוא ולהגיד, אני יהודי, אני אחר, אני שונה, אני חושב עם הקומקום שלי, ואני לא עושה מה שכולם עושים ומה שכולם אומרים לי לעשות. אני, יש לי בפנים את הכל שאני קורא לו בורא עולם,
ואני עושה לפי מה שהוא אומר לי. ובזכות זה נגאלים ויוסעים לחירות. שנה הבאה בירושלים הבנויה, אמת תורתנו הקדושה. חג שמח חברים, אני אוהב אתכם, יאללה.